ניתוח בעמוד שדרה או כל ניתוח שנעשה על חוליות בעמוד השדרה, זה יכול להיות מהגולגולת למעלה ועד האגן למטה. הצורך בניתוחי עמוד שדרה מתעורר באחד משני מצבים. הראשון, וזה הנפוץ ביותר, כאשר בעיה כלשהי בעמוד שדרה אינה נפטרת בטיפול לא ניתוחי. מוצאים בבירור ממצא שניתן לטפל בו בניתוח, במידה והוא מעוניין בכך, מנתחים אותו. הסיטואציה השנייה היא כאשר אדם מגיע עם פגיעה עצבית, כלומר בעיה בעמוד שדרה גורמת לפגיעה עצבית כחולשה ביד או רגל, או הפרעה בשליטה על סוגרים, שזה כבר מצב חירום, ואז הוא מנותח, כי זה הטיפול היחידי שיכול לשפר את מצבו. ניתוח משמר תנועה בא במקום ניתוח הקיבוע הקלאסי, שבו מבצעים קיבוע של החוליות באמצעות ברגים ומוטות או לוחיות. כל התהליך היחסית מסובך הזה מוחלף על ידי שתל אחד בודד שמוחדר בין גופי החוליות, מחליף את הדיסק ומשמר את התנועה במקום. למעשה מהרגע הראשון אחר הניתוח אפשר להניע את הצוואר בחופשיות. זה מקצר את משך הניתוח. כל מחקר שבדק השוואה בין דיסק מלאכותי לקיבוע בעמוד שדרה צווארי הראה שמי שנותחו עם דיסק מלאכותי, איכות החיים שלהם הייתה טובה יותר. בניתוחי דיסק פשוטים ללא קיבוע, ההתאוששות בדרך כלל מהירה יותר, והיא בטווח של בין חודש לחודש וחצי לחזרה לתפקוד כמעט מלא. ניתוחי קיבוע בעמוד שדרה, ההתאוששות איטית יותר, ושם זה בטווח של בין חודשיים לשלושה חודשים, עד שהאדם מתחיל לשכוח שהיה ניתוח. פעילות גופנית אירובית סדירה, על מנת לשמור על שרירי הגב ולחזק אותם, כולל השרירים שנמצאים בקדמת עמוד השדרה, שבדרך כלל תרגילי כושר רגילים לא פועלים עליהם. הדבר השני, ישנן טכניקות התעמלות ספציפיות שהן טובות יותר לעמוד השדרה. אני מרבה להפנות אנשים להתעמלות לפי שיטת פלדנקרייס, אבל גם אם יש מדריך פילאטיס או מדריכת פילאטיס טובים, הם גם יודעים לעשות את זה. ואולי הכי חשוב, זה לא להעמיד את הגב בניסיון. וזה אומר, מגיל מסוים כדאי שאדם יזכור שכשהוא מעביר את הדירה, עדיף שיעשו את זה סבלים ולא הוא. כדאי לשמור על הגב, כי הוא צריך לשאת אותנו הרבה מאוד שנים. ואנחנו רוצים שזה יהיה עם כמה שפחות כאב ובעיות.